איך זה עזר לך שלמדנו בקבוצה? זה מראה לי שאנחנו צריכים להתאים את השיר לטונים שלנו נוח, ולא מה שכתוב בצלילים שהוא נכתב למישהו, בדיוק, במקור, או מישהו שמעלה אותו. בדיוק. וצריך להיות מאוד רגישים למעברים האלה, כי יש קטעים שהם קשים לי בשיר, ואני צריכה יותר, זה היה אצלך מאוד מאוד מורגש, וגם אצלי במעברים, ואז לחפש את הסולם שמתאים לי לשיר. בדיוק, ואז שמוצאים את הסולם, מה קורה? ואז זה כיף, קל. כיף, קל, נכון, מרגיש נעים, יש פחות מאבקים בקול, נכון? אבל זאת מיומנות, צריך ללמוד את זה. לגמרי, צודקת, ממש ממש. נכון, זה כל שיר והסולם שמתאים לך. זה אין, ולא שהוא כתוב. בדיוק, למישהו כתוב זה לא מעניין, הוא לא פה, הוא לא נמצא פה. אבל זה, לעשות את הטרנספוזיציה הזאת, אני צריכה, זה מיומנות. גם, נכון, נכון, הכל, מוזיקה זה עולם ומלואו, צודקת. יופי. אז איך זה באמת עזר לך, שללמוד בקבוצה? להקשיב איך את עובדת איתו, ובודקת אצלו את המעברים שחשבתי שרק לי יש. שגם לא יש את זה. שגם לא יש את זה, ואז איך זה נותן לי להרגיש שאתה יודעת, וואי, הנה, גם אצלו, זה אותה בעיה. שזה צריך להיות מאוד פיינטיונינג לכולנו. פיינטיונינג לכולנו, זהו, שאני לא לבד עם הבעיה הזאת. נכון? שאני לא לבד, זה נותן סוג של תמיכה, סוג של עידוד. איך זה משפיע עלייך שאת שומעת שיש עוד מישהו עם הבעיה שלך? כן, זה באמת מחזק. זה מחזק. יופי. מדהים.